יאללה, אני רעבה, בואו נכין פיתות. מה צריך בשביל פיתות? בשביל פיתות צריך מדורה, סאץ' ובצק. ובשביל בצק צריך מים, הרבה קמח וקצת מלח. למה לא הבאנו קמח? לא הבאנו קמח? בטוח יש פה קמח. אתה תמצא כאן קמח. טוב, אני הולך לחפש קמח. בואו תראו, מצאתי כאן משהו. וואו, היה פה פעם ממש כפר. כן, ולא רק כאן היה כפר והייתה תחנת קמח. לאורך הירקון פעלו 5 תחנות קמח, ובהן כמה עשרות זוגות של אבני ריחיים לתחינת הקמח. יישובים הוקמו בסביבת הנחל לאורך כל ההיסטוריה. לא תאמינו, אבל הירקון היה פעם נחל שזרמו בו מים רבים כל השנה. הכוח של המים הזורמים הוא שהניע את תחנות הקמח. היום הירקון עובר באזור הצפוף ביותר בישראל. גם בעבר היו בו כמה כפרים ויישובים קטנים. ממזרח למעיינות הירקון התקיימו בתקופות שונות ערים ומבצרים של ממש. לאורך אפיק הנחל, בחלק המזרחי, היו כמה כפרים והוקמו תחנות קמח. תחנת אלמיר, תחנת אבו רבח ותחנת פרוכיה. ואת מה שנותר מהן אפשר לראות גם היום. בחלק המרכזי של הנחל, משפך נחל קנה ועד כביש מספר 4 שחוצה את הירקון כיום, זורם הנחל בפיתולים רבים, ובאזור זה לא קם יישוב חשוב כלשהו. בחלק המערבי של הנחל, מכביש מספר 4 של היום ועד השפך של הירקון אל הים התיכון, זורם הנחל כמעט בקו ישר, והאדמות משני צידי האפיק מתאימות לחקלאות. כאן חצו את הירקון כמה דרכים היסטוריות חשובות, והוקמו יישובים שאת שרידיהם אנחנו רואים, למשל תל ג'רישה, תל קסילה ותל קודדי. הוקמו גם תחנות קמח, אל הדר היא 10 תחנות, וג'רישה היא 7 תחנות. ובכל המקומות האלה יש שילוט עם הסברים, ממש כדאי.